תרגול שרירי רצפת האגן והבטן. אז אנחנו מתחילות בנשימה. ניקח שתי ידיים, נשים על כלוב הצלעות, וננסה לנשום אל הבטן ואל הצלעות. בטח הזה לא זז. המאגן לא זז. בנשיפה הבאה אנחנו נוציא אוויר, ונסגור את הסוגרים, ונשאב את הבטן פנימה, את הפופיק פנימה לכיוון הגב, בלי שום שינוי בבטח הזה ובאגן, ונשחרר. ושוב, ניקח אוויר, הוצאת אוויר, סגירת סוגרים. סוגרים זה פי הטבעת, הנרתיק, השופחה, נסגרים, מתרחקים מהתחתונים, הבטן, הפופיק נשאב לגב, אין שום שינוי במנח של האגן, ולשחרר. תרגול עם מכשיר מקרבי הירך. הניחי את המכשיר בין הירכיים, קרוב לברכיים, כפות הרגליים על המזרון, והתחילי בקיבוצים קטנים של הירכיים אחת אל השנייה. בצעי 10 עד 15 פעמים, 3 עד 5 סטים. מכשיר הקגל. הניחי את המכשיר במרכז הכיסא כאשר החלק הרחב שלו מאחור. התיישבי בזהירות עליו ותשעני לאחור. כך תימנעי מלחץ לא נעים על אזור הנרתיק. כווצי את שרירי רצפת האגן, את הסוגרים, בזמן נשיפה, הוצאת אוויר, למשך 3-4 שניות והרפי. כך תעשי 3 סטים של 10 חזרות. המכשיר ייתן לך פידבק בזמן הקיבוץ וגם בזמן ההרפיה. תרגול עם גומיה. שכבי על הגב והניחי את הרצועה לפי ההדגמה. תוך כדי הוצאת האוויר, הרימי את האגן, פתחי את הרגליים לפיסוק וחזרי חזרה. בצעי 3 סטים של 10 חזרות ומנוחה. לא לשכוח בזמן הרמת האגן הוצאת אוויר וחזרה. ושוב, הרמת אגן הוצאת אוויר וחזרה. תרגול נוסף עם גומיה לחיזוק הישבן. עברי לעמידת 6, הגומיה באותו מקום וברך אחת יכולה לעמוד על משטח רך יותר. הרגל השנייה עולה למעלה כפופה ב-90 מעלות ובעצם העקב דוקר את התקרה. הקפידי בכל הרמה של הרגל להוציא אוויר ולכווץ את הסוגרים. נשיפה, קיבוץ סוגרים. ושוב, נשיפה וקיבוץ סוגרים. 10 חזרות, 3 סטים. כפיפות בטן. הניחי שתי ידיים מאחורי הראש, נשפי אוויר החוצה וכווצי את הסוגרים תוך כדי כפיפת הבטן. בצעי 10 חזרות ובכל חזרה להוציא אוויר לכווץ סוגרים ולרדת לשחרר. אם קשה, תורידי את הקצב וודאי שאת נושפת ומכווצת את הסוגרים.